אנחנו מבקשים היום להשלים את השיעור בעניין מסע שמורה. אתמול נגענו בשיעור בשיטת הרמב"ן, והרמב"ן אמר שיש בעצם בדרישה של התורה של ושמרתם את המצות, יש בעצם שתי דרישות. דרישה אחת זה לשמר את המצה מחימוץ, כשלדרישה הזאת גם כן יש שני רבדים, או שימור משעת קצירה כשיטת רבא, רק הרמב"ן מתלבט בדעת רבא עצמו, האם משעת קצירה זה לעיכובה או רק למצווה לכתחילה, הוא נוטה לחשוב שזה רק מצווה לכתחילה, החלק שהוא לעיכובה, הוא כמובן שימור משעת חימוץ, משעת המגע עם המים, זאת השעה שלדעת רבא, כך הבנת הרמב"ן, השימור, נחוץ לעיכובה, ומאותה שעה יש צורך לשמר שלא יבוא הבצק לידי חימוץ. זאת דרישה אחת, ודרישה שנייה היא שיהיה שימור לשם מצווה. והדרישה השנייה הזאת, התלבטנו בה אתמול, בשאלה האם השימור הזה שהוא לשם מצווה, האם הוא מספיק שימור, דהיינו, מספיק שאדם יצפה במישהו אחר שעושה, אפילו גוי שעושה, אם הוא יצפה בו ויראה שהוא וידאג שזה יעשה לשם מצווה, דהיינו שהמחשבה והשימור הוא ישמור לשם מצאת מצווה, למרות שהגוי עושה לעניינם, או שיש דין מיוחד של עשייה, שיעשה לשם מצאת מצווה, כמו שהזכרנו אתמול את המרב חלווה, שסבר ככה, וגם כך סבר, הוא הביא שם את דברי בעל הלכות גדולות, שגם כן סבר, שאין לתת לגוי או לחבר שוטה וקטן, ללוש, אלא צריך שאדם עם ישראל גדול, שבעצמו ילוש ויופה את המצא לשם מצווה. עד כאן בנוגע לשיטת הרמב"ן. היום אני מבקש להתמקד בעיקר בשיטת רש"י, כאמור, ונראה את שיטת רש"י, אחר כך נסכם ונסיים בתפיסת הרמב"ן. סליחה, בתפיסת הרמב"ם והריף. נתחיל כאמור בשיטת רש"י. מדברי רש"י נראה לכאורה שעיקר השימור שנדרש הוא שימור לשם מצוות מצה. מדברי רש"י נראה שהוא סבור בניגוד לרמב"ן שאין כאן בתורה שתי דרישות. מבחינת השימור מחימוץ ניתן לסמוך על הכללים הרגילים. דהיינו, החזוק איסור הלא מחזיקינן, וכל זמן שלא בא במגע עם מים אין לחשוש שיתחמץ. ומצד הבצק, אז ניתן לראות אם יחשיפו פניו, או יש בו סידוק וכולי. סימני החימוץ שהש"ס מזכיר, ולכן מבחינת שימור מחימוץ, אין דרישה מיוחדת. הדרישה הייחודית לדעתו של רש"י, היא דרישה של שימור לשם מצאת מצווה. כך הוא אומר בכמה מקומות, ונביא את דבריו, על המשנה בדף למד ה', שם המשנה אומרת, חלות תודה ורקיקי נזיר, השען לעצמו אין יוצא בהם. השען למכור בשוק, יוצאים בהם. ועל זה בערו בגמרא שם בדף למד ח', עמוד א', במעבר לעמוד ב', שם אמרו, בטעם הדין, אמר רבא, דאמר קרא, ושמרתם את המצות. מצה המשתמרת לשם מצה. יצתה זו שאין משתמרת לשם מצה, אלא לשום זבח. כך אומר רבא, ורבי יוסף אמר קרא שבעת ימים מצות תאכלו, מצה נאכלת לשבעה ימים, ויצתה זו שאינה נאכלת לשבעה ימים, אלא ליום ולילה, כי זה הדין של קורבן תודה. ופרש רש"י שם, ושמרתם את המצות, עביד לה שמירה לשם מצה. כל שימור שאתה משמרה שלא תחמיץ,
התכוון לשם מצה של מצווה. אם כן, עיקר השימור לדעת רש"י, הוא לשמר אותה לשם מצה של מצווה. לשיטה זו, נראה שהכל מודיעים שאין יוצאים ידי חובה במצה, ידי חובת מצה, אלא במצה ששימרוה שלא תחמיץ לשם מצת מצווה. וכך כתב רש"י בעצמו בפירוש בסוגיה להלן בדף מם. שם, לגבי בצקות של נוכרי, שנאמר שם שאדם ממלא קרסו מהם ובלבד שיוכל כזית מצה באחרונה, אומר רש"י שם שיוכל כזית מצה באחרונה, דבהה לא נפיק ידי חובת מצה, משום דלא הווה לשימור לשם מצה, ואף על פי שאנו רואים שאין כאן חימוץ. ומי הוא למצה של מצווה שימור לשמה בעינן. אם כן, רש"י אומר בפירוש, שבעיית חימוץ אין כאן. רק בגלל ושמרתם את המצות, יש לי דין של שימור לשם מצה. כך גם כותב רש"י בפירוש, בסוגיה במסכת גיטין, על הגמרא שם שאמרה שמצת קוטי מותרת. אומר רש"י שם, מצת קוטי מותרת בפסח לאכילה, ולא חיישינן שמה החמיצה. ואדם יוצא בה ידי חובתו בפסח, משום חובת לילה הראשון שהוא חייב לאכול מצה משתמרת, כדכתיב בערב תאכלו מצות. ואפילו ידינן בדה לא החמיצה, לא נפיק בה. זאת אומרת, גם אם אנחנו יודעים שאין כאן חימוץ, בכל זאת הוא לא יוצא בה, אלא אם כן עבד לה שימור לשם חובת מצה, דכתיב ושמרתם את המצות. וחוטים בקיעין הן שצריכה להישמר לשמה, ועושים לה שימור. אם כן, רש"י אומר בפירוש, שניתן לסמוך על הקוטים, שהם יודעים שצריך לשמר אותה לשמה, ולכן הם עושים לה שימור, וניתן לצאת את חובת מצה במצה של קוטים. אם כן, עיקר הדין לשיטת הרש"י, הוא שצריך שימור לשם מצוות מצה. אלא שמדברי רש"י בכמה מקומות, ואנחנו עוד ניתקל בהם בהמשך היום, אבל כרגע רק נזכיר שלדעתו, אותה התלבטות שהתלבטנו אתמול בדעת הרמב"ן, אצל רש"י אין מקום להתלבט לכאורה, כי נראה מדבריו שמצת מצווה צריכה עשייה לשם מצת מצווה. ובמוקד העשייה זה לעשות אותה בשלבי העשייה השונים, תכף נראה מהם השלבים הנדרשים, משלבי העשייה השונים, שצריך לעשות אותם תוך כדי שימור מחימוץ לשם מצוות מצה לכל אורך זמן עשייתה. וכאן כמובן מתעוררת השאלה מהו אורך זמן עשייתה, מה הם השלבים הקריטיים בעשייה שצריכים להיות לשם מצת מצווה. אז בעניין הזה, רבא קבע בסוגיה, בדף מם, כפי שכבר הבאנו אתמול, שיש חיוב שימור משעת קצירה. אם כך, אז לכאורה, אם נקבל את הדברים האלה כפשוטם, משמעות הדבר היא שכל עשיית המצה משעת קצירתה, יש לעשותה לשם מצוות מצה, ולשומרה מחימוץ משעה ראשונה לשם מצוות מצה, לכל אורך הזמן, מן הקצירה ועד גמר האפייה. ואפשר שאולי לזה כיוון רש"י כשהוא כתב בדף למד ח', מה שציטטנו קודם, כך הוא אומר שם, כל שימור שאתה משמרה שלא תחמיץ, התכוון לשם מצה של מצווה. ואז אם כן, בעצם רש"י סובר שמה זה כל שימור שאתה משמרה, ייתכן שהוא בא לרבות שהחיוב השימור הזה לשם מצת מצווה מתחיל כבר משעת קצירתה. אבל לפי זה יוצא שלכאורה ישראל צריך בעצמו לקצור את התבואה, וצריך בעצמו לשמר אותה לאורך כל הזמן משעת הקצירה. אבל הכיוון הזה לכאורה לא מסתבר שנצריך שישראל בעצמו יקצור את החיטים. לכל אורך ההיסטוריה היה קשה מאוד בכלל לדבר, יהודים באירופה ודאי לא היו חקלאים, לא הורשו לעסוק בחקלאות בזמנים מרכזיים. אז לכאורה קשה לומר שישראל בעצמו יקצור את החיטים, או לפחות יהפוך את החיטים לשם מצוות מצה. לכן נראה יותר מסתבר, ותכף נוכיח מתוך לשון רש"י עצמו את הכיוון הזה,
לכן נראה יותר מסתבר שעיקר המצווה בעשיית המצות לשם מצווה, זה רק השלבים של הלישה והאפייה, ולא השלבים שקודמים ללישה ולאפייה. למה אני אומר את הדבר הזה? סליחה, לפני שנסביר למה אני אומר, אני צריך קודם כל לומר שאומנם רבה דרש שימור משעת קצירה ואילך, אבל השימור הזה שהוא משעת קצירה ואילך, הוא רק לכתחילה ולא מעכב בדיעבד. כך בעצם אפשר לומר שגם לפי רש"י יש לנו שני שלבים בשימור הזה לשם מצווה. השימור שמקצירה ועד שעת הלישה הוא רק לכתחילה ואינו מעכב בדיעבד, והשימור שמשעת הלישה ועד סוף האפייה הוא כבר צריך לעשות על ידי ישראל, והוא כן מעכב בדיעבד. וכך כותב רש"י בעצם בסידור שלו, בסידור רש"י, שם הוא כותב בסימן רש סמך ח' את הדברים הבאים. אני מצטט. לפני הפסח, כשטוחנים חיטה למצות, נוהגים לשלוח שם ישראל אחר הריחיים של גוי, להיות יושב ומשמר, דכתיב ושמרתם את המצות, באינן שימור לשם מצה, ואין ישראל צריך לעמוד, אלא עד שיתחון, כפי מה שהוא צריך לשלוש מצות של לילה הראשונה שהיא חובה, והן צריכות שימור לשם מצווה, אבל השאר אינן צריכות שימור. כך אומר רש"י בשלב זה, תכף נמשיך את דבריו, אבל מה שיוצא מללשון הזאת של רש"י, רש"י מדבר על מנהג, נוהגים לשלוח ישראל אחר הריחיים של גוי. משמע שזה מנהג, ולא נראה מכאן שמדובר פה במשהו שהוא לעיכובה, אלא רק לכתחילה, כך נראה מהדברים. וממשיך רש"י וכותב, וגוי שהוא טוחן, ואין ישראל עומד על גביו, מותר, אפילו לקח סלטות מן השוק, שפיר דמה, אפשר לקחת מהם, דאמר מר בצקות של גויים, אדם ממלא קרסו אמנו, ובלבד שיוכל כזית מצה באחרונה, והוא שלא יחשיפו בניו. ואין לחוש שמה יערב הגוי מחמצו לתוך הקמח, הועיל ואחר כך מרקדין אותו בנפה, שאם יש שם חמץ, נפה כל עצמו. אז אם כן, הרש"י כותב כאן בפירוש, שאם הישראל, הגוי טחן והישראל לא עמד על גביו, מותר אפילו לקחת סלטות מן השוק, כן? ואפשר יהיה להשתמש בהם. לכן נראה מדברי רש"י שיש כאן שני דינים. דינו של רבא הוא שלכתחילה יש לשמור את החיטים מחימוץ כבר משעת קצירתם לשם מצוות מצה. וכן יש לכתחילה לשמור אותם בשעת תחינה לשם מצוות מצה, וישראל צריך להיות עומד על גביו של הגוי לכתחילה. אבל מלישה ואילך, לא סגה בשימור, לא מספיק לשמר, ושם בעינן עשייה ממש על ידי ישראל, ולא מהנה בזה אם ישראל עומד על גביו כמו בתחינה וקצירה. מניין אנחנו לוקחים את הרעיון הזה ברש"י, שמלישה ואילך צריך ממש מעשה של ישראל, ואי אפשר להסתפק בישראל עומד על גביו? נדמה לי שניתן לבסס את הדברים האלה על פי דברי רש"י שסבר, והוא בגישה מאוד מאוד ייחודית, והוא סבר שזה גם לעיכובה, הנקודה הזאת, סובר רש"י שמצות מצווה יש לאפות, ללוש ולאפות אותן דווקא בערב פסח אחר חצות. כך הוא סבר. רק מזמן שחיטת הפסח לאחר חצות היום, זהו הזמן שיש ללוש ולאפות את המצות. וכשם שאם שחט את קורבן הפסח קודם חצות, לא עשה ולא כלום, אז הוא הדין, הוא סובר כך, שמצה שהפאה קודם חצות, לא יצא ידי חובת מצה. מה הקשר בין זמן שחיטת הפסח לזמן אפיית המצה? כאן צריך לדעת, שאנחנו אמנם פוסקים שמצה בזמן הזה דאורייתא, למרות שאין פסח.
אין קורבן פסח. אבל גם בזה שאנחנו אומרים שמצב הזמן הזה דורייתא שמנותקת מקורבן פסח לכאורה, בניגוד למרור שהוא קשור רק לקורבן פסח, ולכן מרור בזמן הזה לכולי על מדר מנן, אבל מצא יש מחלוקת, ולהלכה אנחנו פוסקים שמצב הזמן הזה דורייתא שנאמר בערב תאכלו מצות. אבל נחלקו ראשונים במצב בזמן הזה דורייתא, האם מצוות מצה שנאמרה בזמן הזה מדורייתא היא בעצם מצוות מצה עצמאית שמנותקת מקורבן פסח, או שמא גם מצה שאנחנו אומרים שבזמן הזה היא מדאורייתא, היא קשורה לקורבן פסח, אלא שהתורה חידשה שיש לאכול אותה גם אם אין קורבן פסח. כמו שמי שהיה תמה ובדרך רחוקה, גם כן, למרות שהוא לא מקריב קורבן פסח, אוכל מצה, כך מופיע בסוגיה במסכת פסחים. אם כך, המחלוקת הזאת בעצם נוגעת גם, כנראה, לשאלה מהי המצה העיקרית שאנחנו אוכלים היום בליל הסדר. נחלקו בזה ראשונים. הראש סבור שהמצה העיקרית שאנחנו אוכלים היא המצה שאנחנו אוכלים במוציא מצה. כי המצה של היום מנותקת מקורבן פסח. ממילא המצה שאוכלים במוציא מצה היא עיקר המצה שיוצאים בה ידי חובת מצה. לעומת זה, רש"י סבור שהמצה העיקרית היא מצת האפיקומן דווקא. זאת שנאכלת זכר לקורבן פסח. וזה מפני שבעצם כנראה רש"י סבור שגם למעשה, כשאנחנו אומרים שמצה בזמן הזה דאורייתא, המצה קשורה עם מצוות הפסח. ואם כן, מסתבר מאוד מה שעכשיו רש"י אומר, לא חייבים להגיע לשם, אבל כאן כבר נסלל את הדרך לסברה הזאת, שרש"י סבור שמצוות, שעשיית מצה, יש מצווה לאפות את המצה רק בזמן ששוחטים או מקריבים את קורבן הפסח. וכל זה כאמור בגלל שיטתו שהמצה העיקרית היא מצת האפיקומן הנאכלת עם הפסח, ועיקר המצה היא מצה שקשורה גם בזמן הזה, מצה שקשורה דווקא לקורבן הפסח. אם כך, מדברי רש"י הללו יוצא שיש דין מיוחד בלישת ואפיית המצות, כשם שיש דין מיוחד בשחיטת הפסח. ואכן, בספר המכתם, בסוגיה שם, בדף מם, הוא כותב את הדברים הבאים. אלא צריך נמה שימור ועשייה לשם מצאת מצווה. כך אומר בספר המכתם, צריך שימור ועשייה לשם מצאת מצווה. ולא תסייע גויה כלל בעדיו למצאת מצווה. דהיינו, אומר פירוש צריך עשייה לשם מצאת מצווה, והגויה אסור לה לסייע בעדיו לשם מצאת מצווה, שכלל ידוע הוא לכל מצווה שצריכה לשמה, שנפסלת במעשה הנוכרי. דנוכרי עדיתא דנפשק עביד, ואפילו אמרו לו עשה על דעת כך וכך, לא מהנה כלל. אם כן, זוהי המסקנה של המכתם, שצריך שימור ועשייה לשם מצאת מצווה, וגוי פסול לאפיית מצה שמורה. וראה גם בבית יוסף, בסימן תפסמך, שהביא את מחלוקת הראשונים בזה, אם צריך מעשה של ישראל, או מספיק שימור. הבית יוסף מביא שם את המחלוקת בעניין הזה, וכאמור, המחלוקת הזאת קשורה לדיון היסודי, שמיד כרגע ננסה ללבן אותו יותר. נסביר את דברינו. המנחת חינוך במצווה י' דן בדיוק בשאלה הזאת של עצם הדרישה למעשה בשימור של המצה לשם מצווה. והוא מתקשה בגלל שבתורה כתוב ושמרתם את המצות. ואז הוא בא ושואל, ואני מצטט את דבריו כאן. והנה, מכל מה שכתבתי, מבואר, דעושה המעשה, כגון הלש וכדומה, צריכים שיכוונו לשם מצווה. עיין בית יוסף, סימן תפסמך, בטור ופרי חדש. ואז הוא אומר, ולא הביישן למד, לא אבוש לומר, מינה להו לכל הראשונים דין זה. נהי דבא שימור לשמה. מכל מקום, אינו דומה כלל לגט או לזבחים,
דגבג את כתיב וכתב לה, דרשינן דמעשה הכתיבה תהיה לשמה. שם יש דין של מייסה, ואם כן צריך הכותב לכוון. על כן, אם מחרש שוטה וחתן כותבים לשיטות שמענה באחרים עומדים על גבם, צריך ללמד את הקטן שיכוון, כי הוא צריך לכוון. אבל כאן, וכי מבואר בתורה דאיזה מעשה אי הלישה או הקצירה צריך לשמה? כאן התורה לא דיברה בכלל על מעשה, רק מבואר דשימור צריך לשמה. אם כן, העיקר הוא השימור. אם כן, אפילו לשגוי או חרשת וקטן, וישראל עומד ומשמר לשמה, למה לא מנענה? ואפילו הם אינם מכוונים, כיוון ישראל שומר והוא מכוון לשמה. אם כן, מה זה שפשוט בראשונים, דלש והאופה צריך שיהיו בני דעת, בני כוונה, ילוש מי שירצה, וישראל העומד הוא השומר והוא מכוון לשמה. כך זאת קושתו החריפה של המנחת חינוך. המנחת חינוך עצמו מציע שייתכן מאוד, אם כן, לא מהנה שימור של אחר, אלא מי שעושה המעשה ובידו הוא החיטים או העיסה, זה צריך לשמור. אבל שמירה של אחר לא מהנה. דזה הווה חזקה שאינו משמר מש ביד אחר. פה בעצם הוא אומר שהדרך לשמר, נכון, הוא טוען לכאורה שהשימור הוא רק שימור, המצווה היא רק לשמר את המצב, אבל חזקה שאי אפשר לשמר, אלא אם כן אתה שולט על זה בידיים שלך. חזקה שאינו משמר מש ביד אחר. אם כן שפיר מבואר, דזה שהעיסה בידו לש או שאר מעשה, הוא צריך לשמור, והשימור יהיה לשמה. על כן אם לשה עקום, אף דה אחר משמר, כיוון דאינו יכול לשמור ביד אחרים, בזמן שנמצא ביד אחרים אינו שולט על השימור, אם כן, העקום בעצמו שומר, והוא עדה את הדנב שכאבית, ואינו מכוון לשמה. על כן לא מהנה. יוצא אם כן, שבעצם המנחת חינוך בסוף טוען, שאומנם המצווה היא רק לשמר, אין מצווה של עשייה, אלא מצווה של שימור, אבל גם בתוך מצוות השימור, סבור המנחת חינוך, שחזקה אין אדם יכול לשמר מה שביד חברו, כי הוא לא שולט על המעשה הזה, ולכן, לדעתו, צריך שהעושה יהיה זה שמשמר, ולכן אי אפשר ללוש עיסה על ידי גוי. כמובן אפשר לחלוק על הכיוון הזה, ולדרוש ממש מעשה של לישה ואפייה לשם מצוות מצה, כדרישה של התורה, כפי שמשתמע במכתם, כפי שראינו אתמול מרם חלווה, ועוד יכול להיות ששם הם הבינו את הפסוק ושמרתם את המצות, דהיינו שיש שימור על ידי עשייה, לא רק בגלל שאין אדם משמר משהו ביד חברו, אלא בגלל שזה דין בעשייה. מכל מקום, מה נמצאנו למדים? נמצאנו למדים כאן, אם נסכם את השיטה הזאת של שיטת רש"י, לגבי הנקודה הזאת שהוא דורש לאפות את מצות המצווה רק אחר חצות היום, יש באמת חסידים ואנשי מעשה שמקפידים בזה גם היום, אבל רוב הראשונים סוברים שזה לא לעיכובה, שזה לא נכון, וחולקים על זה, כך חולק האור זרוע, וגם רוב החכמי ספרד חולקים על זה, ובפשטות ודאי יש לסמוך גם על מצות שנאפו לפני כן. אבל לגבי עצם הדין של השימור לשם מצאת מצווה, אז ראינו שברש"י לכתחילה צריך לשמר משעת קצירה, אבל שם השימור הוא ודאי לא דורש עשייה, אלא רק לפקח שכבר משעת קצירה שלא יבוא במגע עם מים וכו', אבל זה לא מעכב בדיעבד, מה שמעכב בדיעבד זה אותה לישה ואפייה על ידי מעשה של הישראל, שזה צריך לעשות לשם מצאת מצווה. יוצא אם כן, שלמעשה בעצם גם רש"י מסכים לכאורה עם הרמב"ן, שלכתחילה אומנם צריך מצה שמורה משעת קצירה, אבל לעיכובה מספיק מצה ששמורה משעת לישה. ההבדל הוא שלרש"י ודאי שצריכים שמירה משעת לישה על ידי מעשה של הישראל. וכאן יכולה להיכנס השאלה של מצות מכונה, אם זה נקרא לשמה או לא נקרא לשמה, עצם הפעלת המכונה. על זה כבר העריכו האחרונים בעניין הזה, אבל אני יודעתי, ודאי יש לסמוך גם על מצות מכונה, גם לעניין לשמה, ובוודאי השנה, אם יש חששות בגלל כל הסיפור המסובך שאנחנו נמצאים בו,
שבוודאי אם לא רוצים מצות שנגעו בהם אנשים וכולי ויש חוששים, ודאי אפשר לסמוך על הנקודה הזאת שהן בהפעלת המכונה של האפייה לשם מצת מצווה שהיא מועילה כדי שהדבר הזה יחשב לשמה. ודאי גם על פי מנחת חינוך ששם הוא אומר אין אדם שולט במה שביד אחר, כאן זה לא ממש ביד אחר אלא ביד מכונה, אז לכן אין כאן מחשבות אלטרנטיביות, ודאי שאפשר יהיה לסמוך על הנקודה הזאת. טוב, עד כאן כאמור שיטת רש"י, ועכשיו ננסה בתמצית להציג את תפיסת הרמב״ם. אם ראינו שהרמב״ן סבור שבתורה יש דרישה כפולה גם לשימור מחימוץ וגם לשימור לשם מצווה, וראינו שרש"י סובר שהתורה דורשת רק שימור לשם מצווה, הרי כאן אנחנו מגיעים לשיטת הרמב״ם, שכנראה הוא סובר את הגישה האלטרנטיבית שהתורה דורשת רק שימור מחימוץ. ושיטת הרמב״ם קצת מורכבת ומסובכת, לא נוכל להאריך בה במסגרת הזאת, אני רק אומר שיש גם ברב חיים שדיבר בעניין הזה, ברב משה בנו שעסק בזה, וגם הרב סולובייצ'י, תסתכלו ברקדם מי שמעוניין, יראה שם את כל הגלגולים והשיטות השונות, הדקויות שבין התפיסות השונות שלהם. אני כאן אתווה איזה מתווה של שיטת הרמב״ם והריף, לפי מה שנראה לעניות דעתי, בהשראת מה שראיתי גם אצלם, אצל חכמי בריסק, לנסות להציע איזשהו מתווה מסוים, שנדמה לי שמשקף פחות או יותר את העמדה הכללית, אם כי יכול להיות שבפרטים כאלה ואחרים יש ניואנסים. אז ניכנס עם כך לשיטת הרמב״ם ונאמר ככה. דין השימור נפסק ברמב״ם בפרק ה' הלכות ח' וט'. כך כותב הרמב״ם. תבשיל שנתבשל ונמצאו בו שעורים או חיטים, אם נתבקעו, הרי כל התבשיל אסור, שהרי נתערב בו החמץ. ואם לא נתבקעו, מוציאים אותן ושורפים אותן ואוכלים שאר התבשיל. כי בלי ביקוע אין כאן עדיין חמץ, לכן אפשר לאכול את שאר התבשיל. אבל אותם חיטים שנתבשלו שם, ולמרות שהם עוד לא התבקעו, כיוון שהם נכנסו לכלל צד של חימוץ, אז חכמים אסרו לאכול אותם. שאין הדגן שנבלל או נתבשל ולא נתבקע, חמץ גמור של תורה, ואינו אלא מדברי סופרים, משום שנאמר ושמרתם את המצות, כלומר, היזהרו במצה ושמרו אותה מכל צד חימוץ. יש עניין לשמר את המצה ולהיזהר מכל צד חימוץ, אלא שהרמב"ם סבור שברגע שנוצר צד חימוץ במצה, אזי כמו אותם חיטים שנתבשלו, אז אסרו לאכול אותם. לפיכך אמרו חכמים, צריך אדם להיזהר בדגן שאוכל ממנו בפסח, שלא יבוא עליו מים אחר שנקצר, עד שלא יהיה בו שום חימוץ. טוב, זה הדין של הרמב״ם, וכן הרמב״ם מדבר רק על שימור מכל צד חימוץ. לעומת זה, הרמב״ם כותב בסוף פרק ח', שם בהלכה י"ג, נדמה לי, הרמב״ם כותב שם כך. מי שאין לו מצה משומרת אלא כזית, כשגומר סעודתו ממצה שאינה משומרת, מברך על אכילת מצה, ואוכל אותו כזית, ואינו טועם אחריו כלום. אם כן אומר הרמב״ם, שאם אדם אין לו מצה שמורה, שהיא שמורה משעת קצירה, כך גם כותב הריף אגב, אז אוכל כמה מצות שהוא רוצה, מהמצות הרגילות, כן? כשגומר סעודתו ממצה שאינה משומרת, מברך על אכילת מצה, ואז אוכל אותו כזית ואינו טועם אחריו כלום, זה הכזית של האפיקומן. כיצד נוכל לפרש את שיטת הרמב״ם? נראה לי שיש לפרש כך את הרמב״ם. לשיטתם, אין צורך באפייה לשמה לשם מצוות מצה. שהרי גרסתם היא כמו גרסת רבנו חננאל, שהבאנו כבר בתחילת הדרך, שהם גורסים הפיכו לשם מצה, ולא הפיכו לשם מצווה. והיינו, כדי פרשו
רבנו חננאל בעצמו כתב בפירוש שעיקר השימור הוא מחימוץ. לפיכך, צריך לשמר את המצה משעת קצירה, שלא יבוא לידי שום עילת חימוץ. ורק מצה כזו, שנשתמרה ללא שום עילת חימוץ מקצירתה, היא נקראת מצה, ובמצה הזאת יוצאים ידי חובה בפסח. כל דבר אחר אינו מצה, אף על פי שאינו חמץ. דהיינו, כמו שאומר הרמב״ם בעצמו, הרי הוא אמר שאפשר לאכול ממצה שאינה משומרת. נסביר את הדברים. בכל ימות החג אין מצווה לאכול מצה. יש איסור לאכול חמץ. כשאוכל מה שאינו משומר, אז הרי אינו אוכל חמץ. שהרי יש לנו כללים. אחזוקי איסורה לא מחזיקינן, ולא ראינו סימני חימוץ, אבל מצה, זה לא נחשב מצה, אלא אם היא משומרת. אז לכן, כל מצה אחרת היא לא חמץ, אבל היא לא מצה. ומותר לאכול כל מה שאינו חמץ. אבל מצה, אם אדם רוצה לאכול מצה של מצווה, אז הוא לא אוכל, אלא אם היא משומרת. כשנוצרה עילת החימוץ, כדוגמת הדיון של החיטים שהתבשלו שם בתבשיל, אז הרי יש איסור דרבנן לאכול ממנו, כמו שראינו קודם. ואם כן, גם אין לאכול בצקות שנוחרים, שהרי נוצרה עילת חימוץ. אלא אם כן, הבצקות שנוחרים, כמו שאומר רבנו חננאל, שמדובר בבצקות שישראל ראה את הנוחרי אופה, ואז הוא ראה שלא נוצרה עילת חימוץ, ושאז ממצות כאלה אפשר לאכול גם לדעת הרמב״ם. או אם לקח קמח שלא נשמר משעת קצירה, ולא ידועה בו עילת חימוץ, והוא שמר אותו היטב מחימוץ משעת לישה ואילך, מותר לאכול ממנו בפסח. אבל אין בו תורת מצה כדי לצאת בו ידי חובת מצה. ולכן הוא לא יוצא בו ידי חובת מצה, אלא אם כן הוא משתמר משעת קצירה. אם כן יוצא, שלשיטת הרמב״ם יש חיוב לשמר את המצה משעת קצירה, לשמר אותה מחימוץ, ורק מצה כזאת היא נחשבת מצה, ובה יוצאים ידי חובה בפסח. בניגוד למה שראינו ברשי וברמב"ן, שיכול להיות שאפשר להסתפק בדיעבד בשימור משעת לישה, נראה לכאורה מדברי הרמב"ם שיש לחייב שימור משעת קצירה, וכל מצה שאינה משומרת משעת קצירה, אי אפשר לצאת בה ידי חובת מצה. על פי זה, יש מקום לומר שלדעת הרמב״ם, העניין המיוחד באכילת מצה שמורה, הוא לא רק ללילה הראשון, כחובה זה ללילה הראשון כמובן, אבל על פי שיטת הגר"א, שיש עניין ויש מצווה, לפחות יש קיום מצווה של אכילת מצה גם בשאר ימות הפסח, אזי אם אדם רוצה לקיים מצוות מצה בשאר ימות הפסח, לדעת הרמב״ם הוא לא יקיים אותה אם הוא יאכל מצה רגילה, כי באכילת מצה רגילה אין זה נחשב מצה של מצווה, ואם רוצים לקיים מצוות מצה, אזי לדעת הרמב״ם צריך לאכול מצה שמורה לכאורה כל ימות החג. אז אם נסכם, יוצא לנו כאן שראינו את השיטות השונות בנוגע לדרישת התורה של שימור, האם זה רק שימור מחימוץ או שימור לשם מצווה, כשהרמב״ן דורש את שתי הדרישות הללו, מצד שני רש"י סובר שרק שימור לשם מצת מצווה, וכשהרמב״ם סובר שרק לשימור מחימוץ. אלה הם הדברים העיקריים, ראינו גם את הנפקמינות הלכה למעשה בדברים האלה, האם צריך שימור משעת קצירה גם בדיעבד לקיום המצווה או לא. בשולחן ערוך כתב שבשעת הדחק, אם אין לו מצה שמורה משעת קצירה, יכול לאכול מצה שמורה משעת לישה. אבל הרבה אחרונים חלקו עליו, הפרי חדש ואחרים, שסברו שיש להקפיד דווקא על מצה שמורה משעת קצירה. אז ודאי בדיעבד, אם אין לו מצה שמורה, יוכל מצה רגילה, ויוצא בה ידי חובת מצה, ואפשר גם לברך עליה לאכילת מצה. אבל ודאי, ודאי, כל אחד צריך להשתדל, לפחות בלילה הראשון, לאכול מצה שמורה, ומי שירצה להקפיד לאכול
מצה שמורה גם כל שבעת ימי החג, כדי לקיים מצוות מצה על פי מה שדיברנו כאן בשיטת הרמב״ם, ודאי תבוא עליו ברכת טוב. תודה רבה, יישר כוח.